איזה שאלה, את אומנית גדולה. וזה מה שהוא מכיר לי הכי הרבה. את האומנות, את החופש, את האהבה. ובאמת הנסיעות שלנו לראש פינה היו חוויה שעד היום אי אפשר לשכוח, זה מזיכרונות. מזיכרונות היפים ביותר שיש לי, וגם החבר'ה שהכרתי שם, החברה, זה בעצם החברים הכי טובים שלי, כמו שאמר, והכל היה נפלא, והפגישות, והוא בא גם הרבה פעמים לקיבוץ לבקר, עשינו גם שם ימי ציור, ובאמת מה שהוא הנחיל לנו זה את היכולת לחשוב לבד, את החופש באומנות, את האהבה לאומנות, ואת האהבה שלו אלינו, זה היה הדבר הכי חשוב. וזה באמת היו שנים נפלאות וזיכרונות, דברים שלא נשכחים, ואני מאוד אהבתי אותו, והיינו ידידים מאוד טובים. אני חושבת שסיכמתי בכמה מילים, כי יש הרבה אנשים. תודה, נתיבה. תודה רבה, אסי, אני נורא שמחה לשמוע ממך. עבר באמת הרבה זמן מאז שראיתי אותך. אני בעצמי הלכתי ללמוד אצל אסתי, כי נורא רציתי, כי היא העבירה לי בחזרה את מה שאבא לא הספיק להעביר לי. ובעצם זה היה כאילו אבא, היא יודעת ללמד בדיוק כמו שאבא, כי אני הרגשתי שהיא גם נותן לי את החופש לעשות מה שאני רוצה, וכל התגובות שלה היו כמו שהתגובות של אבא. אבא היה ממש פורץ דרך ונתן לך לעשות מה שאת רוצה. כן. יופי, תודה רבה אסתי. אוקיי, אז נעבור לעוד מישהו נכנס, רק שנייה. אני אפילו לא יודעת מי נכנס, מי לא נכנס, לא תמיד כתוב השם. אז טוב, אז יהודית, את יכולה להתחיל לדבר, את מצאת לך את הרמקול? או שאני, כדעת, מישהו כתב לי שאני יכולה לפתוח את הרמקולים, אבל משום מה, אני יכולה לעשות אנמיוט של כולם, אבל לא של אחד אחד, אני חושבת. אולי כן, הנה אני רואה. אז תכף אסתי עדיין אנמיוט. הנה אני אעשה לאסתי, לאסתי, רק שנייה. אנמיוט אודיו. אני מנסה לעשות אנמיוט לאסתי עיני. מה? לא הולך לי. את יודעת, אני אעשה אנמיוט אול. מה זה אנמיוט? אנמיוט זה שכולכם, אפשר יהיה לשמוע את כולכם, אבל אני לא רואה שזה עובד. טוב, אז אני יודעת שאם אתם לוחצים על הרמקול שלכם, שכרגע הוא אדום. שלי עבד, שמעת. אותך שמעתי, יופי. אבל אני אשמח לשמוע גם ממינה ברנשטיין, מ-אסי עיני אני אשמח לשמוע. משה בן יפת, אני רואה שאתה כבר, אתה כבר לא... אתה כבר לא מיוט, אני לא זוכרת אם אתה היית תלמיד של אבא? משה, היית תלמיד של אבא? כן, יופי, תודה מותק משה. אוקיי, אז אוקיי, מי עוד? מינה, אני רואה שאת כבר גם כן על מיוט, אז בבקשה, אני אשמח כן. לשמוע ממך, מינה. לא, בסדר. אוקיי, נתיבה שלום, ושלום לכולם. אני הייתי אצל כפתורי בסטודיו בלבית צדק, עם שבתאי ועוד כמה, איציק. והצטרפתי לנסיעות לראש פינה, שזו הייתה חוויה. זהו, ויש לי תמונות וזיכרונות יפים משם. נדע, יופי, כן. יופי, תודה רבה. אני רואה שריבקה הגיעה גם כן, וניבה. אה, הנה. מה יהודית? את שומעת גם אותי? אני שומעת גם אותך, כן. ניבה. אוקיי. שלום.